ארץ זבת חלב ודבש. ארץ אוכלת את יושביה. ארץ גזענית וחשוכה, שמעללת את המדים הכחולים, שתומכת בעבריינים, שמטטטת את הלכלוך מתחת לשטיח. שנת 2019, למען השם, ולא אמרו חדה לגזענות ולרוע. חדה לחוסר האנושיות. יהודה ביאדגה היה חייל קרבי ששירת את המדינה, מילה אחר כל פקודה. כמה אפשרויות היה לאותו שוטר אכזר לנטרל את יהודה? ולנסות לסיים את האירוע הזה בלי נפגעים? אבל בינינו, מה יותר קל? הרי כל השחורים בעיניהם פושעים. נראה להם בראש, עדיף ככה. לא? אין ספור מקרי עוול מצד המשטרה כלפי אזרחים בני העדה האתיופית. אני מתביישת. אני מתביישת שזו המשטרה שלי, מתביישת שמבחינתם הכל חולף כשמדובר בצבע עור השחור, ולא בבן משפחה אשכנזית. אם למפכ"ל המשטרה היוצא רוני אלשיך היה את האומץ לומר, צבע שחור הוא צבע שטבעי שנחשוד בו יותר. אז מי אנחנו? מי המנהיגים שלנו? בוקר אור למדינת ישראל, שאם היא לא מבינה במוח, היא תבין כנראה בכוח מחאה. קוראת לאנשים שמה שמניע אותם הם חופש, צדק ואמת. לצאת היום להפגנה ולכאוב את כאבן של האימהות שהילדים שלהם נרצחו, נחטפו ולא חזרו אך ורק בגלל צבע עורם.